Yeah!
got to giraffe. אורי, בא רצה אחי. מזל טוב, בוא תק. תתחתן, תצליח, ובוא נפוצץ את גל. מזל טוב אח שלי, מאוד אוהב אותך, שיהיה לך אחלה אחלה ניסויים. אורן יא מניה! כן. אורן מתוק, שיהיה לך חתונה מקסימה. בוא נמשיך ליהנות במסיבת חבקים. אורן, אתה הולך להתחתן לגבר! שלך רק טוב גבר! אתה הולך להתחתן! אורן, מזל טוב אח שלי, אוהב אותך. נלחמנו, לא יכלנו, זה מה שיש. שיהיו לכם חיים מאושרים, מה? גדול, גדול.